שלום לכולם, צהריים טובים. אני בעצם מתחבר ממש לסוף הדברים של אילנה, כי המסר באמת שאני רציתי להעביר פה ושהיה הכי חשוב לי זה העניין הזה שאנחנו רואים פה מול כולנו, התחושה הזאת שאנחנו יכולים. נדמה לי שאיבדנו את האמונה בזה שאנחנו יכולים, שאנחנו יכולים לעשות משהו, שאנחנו יכולים לתת איזושהי קונטרה לכל המאבקים האלה שנגדנו, מכיוון שאנחנו מפוצלים מדי, שונאים מדי אחד את השני, שאין לנו שום יכולת להיות ביחד, להיות סולידריים, לעזור אחד לשני, שכאילו איבדנו את היכולת הזאת, כי באמת כל אחד שונא את השני במידה שהוא כמעט יותר שונא את האיום שלו. ראיתי לא מזמן סרט שנקרא הסודות של ויקיליקס, פרק של פרונטליין, והיה שם קטע שבו ג'וליאן אסנז, העורך של ויקיליקס, עושה עסקה עם שלושה כלי תקשורת מרכזיים, ואומר להם, אני אתן לכם את החומר לפני, כדי שתוכלו לנתח אותו. אבל אז הוא כועס על הניו יורק טיימס, שעשו עליו פרופיל לא מחמיא, ואומר, אתכם אני מוציא מהעסקה, מהדיל, אני נותן את החומר רק לגרדיאן ולדר שפיגל. ואז הגרדיאן, עורך הגרדיאן, אומר, אני לא מוכן לדבר הזה, ולוקח את כל החומר שהוא מקבל ומעביר אותו לניו יורק טיימס. כי הוא אומר, אצלנו מילה זה מילה, ואנחנו לא ניתן לו להעניש מישהו אחר על זה שהוא כתב עליו משהו לא מחמיא. ואז הדבר הראשון שעולה לך בראש, כן, זה הגרדיאן, אלה, בריטים, איפה אצלנו וכו'. ואז אתה נזכר, ראיתי ממש בסוף השבוע, קראתי מאמר של הנגבי, שהזכיר שם שב-1965, כשעבר חוק איסור לשון הרע, אני הייתי בן מינוס 5, אבל אני מניח שיש פה אנשים שאפילו זוכרים את זה, העיתונים לא התפיסו עיתון. כמחאה, זאת אומרת, כל העיתונים התאחדו, רק דמיינו לצלכם היום שאנחנו מתאחדים לדבר כזה, הרי זה דבר בלתי אפשרי. ועוד אני עסוק ברחמים עצמיים, הדבר שהכי אני אוהב לעשות. אז חשבתי על עצמי שלא מזמן דווקא, ממש בתקופה המודרנית, מיקי רוזנטל עמד במאבק משפטי אמיתי, ומאות אנשים, או אולי אלפים, חתמו על התחייבות, שהם ישלמו את הוצאותיו המשפטיות, נדמה לי שזה היה משהו כמו עד סכום של 5,000 שקל. אני לא יודע אם בגלל זה הסתיים המאבק של מיקי רוזנטל כמו שהוא הסתיים, אבל האחים עופר הגדולים, הטייקונים, פשוט התקפלו מול העיתונאי הבודד שלא עמד מאחוריו ערוץ ולא עמד מאחוריו חברת הפקה, ועמדו באחוריו פשוט אנשים כמונו שחתמו ואמרו, אנחנו לא ניתן לך להפסיד בקרב הזה, לא משנה אם אתה צודק או לא עכשיו, בגלל הצורה בה נאבקים במה שרצית להגיד. ולכן חשבתי שאני רוצה להציע, אני יכול להציע הרבה מאוד כללים לעצמנו, כי זה גם דבר מאוד אהוב על כולנו לעשות, אבל שני דברים שהם בעיקר אולי מעצבנים אותי, ואני מקווה שאנשים פה, חלקם לפחות, יסכימו לזה. הדבר הראשון הוא שיש דבר שהוא פשוט אותי מוציא מהדעת, זה שאתה רואה עיתונאים קוראים לסגירתו של כלי תקשורת אחר. וכמו שרזי אמר, החינוכית וגלי צהל ורשות השידור ורשת ב' וערוץ 10. ועכשיו, הדבר האחרון שאפשר להגיד לעיתונאי זה אל תבטא את עמדתך. אם מישהו באמת מאמין שזה דבר חשוב לדמוקרטיה הישראלית, לסגור את גלי צהל וזה, אז זאת עמדתו ושיכתוב אותה. רק שיעשה לעצמו חשבון נפש 100 פעם בלב, האם הוא עושה את זה מטעמים נקיים, האם זאת עמדתו האמיתית, או שהוא סוגר חשבון עם מישהו. והדבר השני, שזה מכיוון שבאמת יוצא לי לדבר עם הרבה מאוד אנשים שנמצאים בתוך כלי תקשורת אחרים, ואנחנו יודעים שהאיום עלינו הוא לא רק מצד פוליטיקאים, בואו נגיד את האמת, האיום עלינו גם לא מעט מצד בעלי הון, ואני שומע הרבה מאוד מונולוגים של אנשים שאומרים, תשמע, כשאני בא לעבודה, אני מאפסן את הדעות שלי ואת המחשבות שלי ואת המקצוענות שלי בארון, ואני פשוט עושה מה שאומרים לי. ואחד ישתמש בביטוי, אני פשוט זונה של 10 אצבעות. אני יודע לעשות את העבודה ואני פשוט עושה את העבודה. ואני חושב שאנחנו בתור תקשורת צריכים, כולנו, כל האנשים פה, בדיוק כמו שאנחנו מעודדים אנשים לצאת עם האמת שלהם בקופת חולים, אם יש שם שחיתות או שיש שם מינהל לא תקין, או במשרד המשפטים, או במשרד התמ"ת, לעודד אנשים לעשות את זה גם בתקשורת. להגיד לאותם אורחים, אנחנו מוכנים לצאת החוצה, ואנחנו מוכנים להתפטר, ואנחנו מוכנים לקבל את המציאות שיכול להיות שהעורך הבא לא ירצה להעסיק אותנו, כי הוא יפחד להעסיק מישהו שאומר את האמת, אבל אנחנו נחובק על ידי הקהילה העיתונאית. הקהילה העיתונאית תחבק אותנו ותגיד לנו, ככה צריך, בדיוק כמו במקומות אחרים, כי אם יש מקום שבו כמעט לא נאמר מה שקורה בתוככי דסק החדשות, זה התקשורת הישראלית לצערנו. ואני אומר את זה על רקע המקום שבו התפטרו שניים על עקרונותיהם העיתונאים, ועדיין, חייב לומר, עוד לא ראיתי מספיק שהקהילה העיתונאית חיבקה אותם ואמרה להם כל הכבוד על מה שעשיתם. (מחיאות)
ולכן אם אני אוכל לסיים במילה אחרונה באמת על גם אפרופו הפרסומים שהיו גם עליי, גם על ערוץ 10, גם על אחרים, תראו, הלשכות החשובות במדינה ומוקדי הכוח, קצת, אני חושב שאיך שזה יצא לתקשורת זה לא כך הובן, הם לא עסוקים בנקמה עכשיו על דברים שהיו, הם עסוקים במניעה של דברים שיהיו. הם יודעים שיש כל מיני תחקירים וכל מיני אנשים שמגששים ומפשפשים ומרחכים, והם רוצים למנוע את זה עכשיו לפני שיהיה מאוחר מדי. זה הדבר שבאמת מעניין אותם. ומול זה, אני חושב שזה הדבר הכי חשוב, אנחנו צריכים להציב קול גדול. כי מה שכרגע עושים לנו התקשורת, הם שמים אותנו במצב הכי בעייתי, הם לא סוגרים אותנו. אבל הם משאירים את כולנו באיזה מין מצב של כסיסה כזאת. מחוברים באיזה צינור הנשמה לאיזה מכונת החייאה, שאומרים לך, תשמע, בוא רק חודש, חודשיים, תהיה קצת שקט, קצת מתון, קצת נעים כזה, ידידותי לבריות, כבר עוברים חודש, חודשיים, שלושה, ויהיה בסדר, ואז ממש נוכל. אבל כשעוברים החודש, חודשיים, שלושה, אתה עוד פעם במצב הזה, ואני לא מדבר כרגע על ערוץ 10, שהוא באמת עד היום נהנה מפריבילגיה נדירה של חופש. אני רואה את זה בהרבה מאוד כלי תקשורת, שאחרי שפעם אחת מעבירים את גלי צהל, או את החינוכית, או את רשות השידור, בסיור המשפיל הזה, בזובור הזה, במסדרונות, ועדת הכנסת, ועדת הכלכלה, ועדת הכספים, כשאתה חוזר אחר כך לכלי תקשורת שלך, עם הבשורה הגדולה, ניצחתי, נשארנו בחיים, אתה כבר קצת לא אותו בן אדם. אתה קצת עברת משהו שעכשיו אתה רואה אחרת את הפוליטיקאי, אתה יודע באיזה פינה אתה יכול לפגוש אותו, ואגב, זה נכון גם לגביהם. פעם אחת הם עוברים את התענוג הזה של עיתונאים שבאים ולצערם, או מנהלים של כלי תקשורת וצריכים שוב ושוב לבוא ולהתחנף ולהתרפס ולהציע והצעות מסר מתן וזה, ואחרי זה זה כבר, כל המערכת יחסים היא כבר לא אותו הדבר. ומול הדבר הזה חשוב שהכנס הזה ייתן קול גדול, והכי חשוב שלכנס הזה תהיה המשכיות, ונוכל להתאחד ביחד עם כל הסנאות וכל המריבות, להמשיך ולעשות משהו כדי שאנשים האלה ידעו שהם לא יכולים לעשות את זה בלי שיהיה קול מהצד השני. תודה. תודה רבה.